שלום, וברוכים הבאים לפאץ' 6.1 של הולה אסי. אני אביאור אביב, ואני אספר לכם על הפאץ' היום. נתחיל ונפתח ונדבר על הצ'מפיון סלקט החדש. לצ'מפיון הסלקט החדש יש את האפשרות להטיב לשחקנים על מה שהם רוצים לשחק. הם יכולים לקבל אחד משני הרולים שהם בוחרים או פיל. לשלושת השחקנים האחרונים, בפיק, בדראפט מוד, יהיה אפשרות לתת בן אחד, ועכשיו אתה חייב לעשות לוק אין כדי שהמשחק יתקדם. אם אתה לא עושה לוק אין, אתה מקבל פנלטי וכולם חוזרים לקיו. נדבר עכשיו על הבאפים המינורים שהיו בפאץ' הזה. בשביל ברד, יש לו יותר AOE ברגע שהוא עושה דמג' בקון. אצל פידלסטיקס, האיש שלו עולה פחות מנה ברמות המאוחרות. אצל קאזיקס, הדבר שלו עושה יותר AOE ולאיש לו יש יותר ריינג'. אצל בלנק, האי והמימיק אי שלה יותר מהירים. אצל ריבן, היא עושה יותר דמג' מוקדם יותר בעזרת הפאסיב. רמבל, הגוף שלו קטן יותר והדמג' של הקיו שלו נהיה רחוק יותר. ואצל טימו, הוא עכשיו יכול לזוז בתוך השיח, אבל עדיין להפוך להיות סטלף. והאול שלו יכול לזרוק אותו להרבה יותר רחוק. כמה שינויים שכדאי לשים לב אליהם בפאץ' הזה. הפאסיב של גנגפנק עושה פחות דמג'. הפאסיב של מיספורצ'ן עושה פחות דמג' ברמות המוקדמות, והאי שלו עושה פחות דמג' בכל הרמות. הקיו של טרנדל כבר לא עולה לטאורים, האי והאול של טרנדל עולים יותר מנה, והקולדון על האול של טרנדל עלה. הג'אנגל אייטם הפך לרוניק אקו במקום רונגלייב. הוא עכשיו עובד בתור לודנס אקו במקום ליץ'ביין. בעקבות פאץ' 5.24, שכמעט כולם לקחו תנדרלורד, ראית החליטו לתת באפים לנקודות קיסטון אחרות כדי שיהיה להם מתחרה לתנדרלורד. והסקין שעומד לצאת בפאץ' הזה היא צ'אלנג'ר נידלי. אני הייתי אביאור אביב, ומצוות לא להסי. תודה שצפיתם, מקווים שנהנתם, ובהצלחה לרנקים בעונת 2016.